אנסטסיה גורבנקו כבר הרתה לנו סי ישראלי אחד בחמישים חופשי. מה יכולה לעשות במאה גב? הסי הישראלי עומד על 58-43, היה לאניה גוסטבלסקי מ-2008. סיגלה 17, דקה עם זקס 15, לנסטיה. סיגלה 18, 59-42, שייך לאביב ברזילי. נסטיה פותחת 28-23. אולי כמה כוח יש אחרי ששברה כבר סי אחד היום. אנסטסיה גורבנקו, עוד 5 מטרים, נוגעת עכשיו עם 58-37. 600 מהיר מהשיא של אניה גוסטבלסקי. נתיב כמובן לאישור רשמי של התוצאות. עדיין ממתינים כמובן לאישורן הרשמי של התוצאות כדי שנוכל בתקווה להכריז זאת רשמית. והנה תוצאות רשמיות, אנסטסיה גורבנקו, סי ישראלי, שני, תוך משהו כמו חצי שעה, 58-37, שוברת יציאה של אניה גוסטבלסקי, ועל הדרך שוברת גם את סי הנוער של אביב ברזילי, הצגה חלומית.